ענק. זה ענק. כל התקרה הזאת הולכת להיות מלאה במשולשים. הרבה מאוד דברים שזזים ועולים ויורדים ומשתנים. זה מה שיפה מאוד באירוע הזה. בסופו של דבר יש לנו במה אחת, אנחנו מייצרים מן 48 במות שונות. זה חודש ימים, אנחנו בכאן 11 מלווים את תהליך ההקמה של מתחם האירוויזיון. ביתן 2, אקספו תל אביב בגני התערוכה, הפך לאתר בנייה ענק, ובו כ-1,600 אנשי צוות העובדים מסביב לשעון. Hola. Yes, we're here. Wow, it's amazing. Yes, good. It's we're here to make you happy. We're getting ready, more and more ready for every day. אולה, מנהל הפקה בכיר, מאחוריו כמה וכמה הפקות אירוויזיון, ובכל פעם הוא מתרגש מחדש. I'm so amazed. It's the same show, but every year it's a new country, it's a new team, it's new traditions, culture, food. So we start from scratch every year. What is the unique thing in Israel? Balagan. בלגן בלגן, אבל המתחם מול העיניים שלנו התחיל לרקום פיגומים וטריבונות, במה ותאורה. וואו. ברוך הבא לבמה המרכזית שלנו. הייתי פה לפני שבוע. וזה נראה אחרת. זה... וואו. אנחנו עובדים 24 שעות, אנחנו בעצם גם במשמרת יום וגם במשמרת לילה. מיטל כהן, מפיקת שידורי טלוויזיה באירוויזיון, מספקת לנו הצצה אל עולם המספרים שמאחורי האירוע. כל מה שאתה רואה בתקרה וכל המשולשים, כל הדבר הזה וכל הרגליים, הן יושבות על מערכת ריגינג. מעל המשולש יש מין גריד כזה, נכון. אוקיי? הגריד הזה שוקל 185 טון ברזל. יש פה קרוב ל-2,100 גופי תאורה. יש פה קרוב ל-80,000 מטר של כבל תאורה. 36 מטר כפול 12. כפול 12, 432 מטר מרובע, זה הגודל של המסך. מתברר שהגודל קובע, והאירוויזיון הוא הדוגמה לכך. בחצר האחורית, שתי ניידות שידור שהגיעו הישר מאירופה. אחת היא הניידת שבה אנחנו נמצאים שהיא הניידת הראשית, ושנייה בדיוק אותו דבר גיבוי, או כמעט בדיוק אותו דבר. זה בעצם הניידת שידור הכי גדולה באירופה היום, 75 מטר רבוע, ניידת HD. כמו דירת מגורים. ממש, דירה 3 חדרים קטנה, שירותים ומקלחת אין, חוץ מזה יש פה הכל. ואם אתם תוהים מה יקרה אם הלא צפוי בכל זאת יקרה, אז באירוויזיון חשבו על הכל כמעט. יש פה גיבוי על גיבוי על גיבוי. יש גם גיבוי אנושי, יש נתב תמונה, לידו יושב נתב נוסף, שגם יהיה בתמונה למקרה שהוא יחלה. אנחנו גם נערכים עם אתר שידור חילופי. יש פה שידור באמצעות 2 לוויינים שונים. במקרה שיפול לוויין, משודר גם על לוויין נוסף. בואו תראו את העיר התחתית שנבנתה פה, זה ממש כמו לגו. עם זיווית, המפיקה הראשית של האירוויזיון, ירדנו אל מתחת לטריבונות. יש פה שבילים, וכרגע אנחנו ברחוב הראשי. ואנשים ייכנסו מכאן ויגיעו למושבים שלהם. מה הסיוט שהכי מדיר שינה מעינייך? אני לא יכולה... חוץ מהפסקת חשמל. יש לי שק של סיוטים. אחד. מה פתאום? הכל יהיה בסדר. לא מוציאה אותם החוצה מהשק. משם הגענו אל הגרין רום, כאן ישו המשלחות לפני העלייה לבמה. פה בעצם יש את האזור של הלאונג' של המשלחות. יש פה מסך גדול שהם יראו את כל מה שקורה כל הזמן בחזרות. כשמשלחת אחת נמצאת על הבמה. כבר שתי משלחות. אז כבר נמצאות בקנה? כבר בקנה, כן, כן. שלא יהיה איחור, לא יהיה בלק באוויר, ממתינים למישהו? אין בלק באוויר, אין דבר כזה. כאן ישבו גם מקהל ה-VIP, שכל אחד ואחד מהם שילם 2,000 שקלים לכל מושב. למעשה, כל ה-VIP שיושבים כאן, הם לא צופים באירוויזיון בחי, הם צופים בו דרך המסך. צופים בחי דרך המסך, אבל עם המשלחות. תוספת המחיר זה אוכל, וזה יותר אינטימי, וזה פחות צפוף, ועדיין אתה באיבנט. וזו הבמה כמעט מוכנה. אני מתרגש. כן, זה מרגש. אני עולה אל הבמה של האירוויזיון. אתה רואה? ב-99 הבמה הייתה הרבה יותר קטנה, הייתה אולי רבע מזה. בטח, זה היה בבנייני האומה. ענק, זה לא מדהים. יאומן.
7,000 איש ייכנסו פה? 7,300 ועוד 1,500 בגרין רום. וואי, וואי, וואי. בגרין רום היה כזה קטן. כן. את יצחק שבתוב הבאנו כדי שיחלוק איתנו רגעי נוסטלגיה. מי שעובד בתחום הטלוויזיה, אם יוצא לו פעם אחת במשך הקריירה שלו לעבוד באירוויזיון, זה הישג גדול. אני עבדתי פעמיים. בשנת 79 היה אחראי לפעלולים האלקטרונים באירוויזיון, בשנת 99 היה מנהל הבמה. נו, מה ההרגשה? מקנא שאני לא עובד בזה. 41 מדינות, 41 שירים ומופעים שהתחרו על הכניסה למופע הגמר. כל מדינה שמופיעה, יש לה איזשהו אביזר של הבמה שהם מופיעים אותו. למשל, שנה שעברה לנטה היה קיר עם כל החתולים האלה, זה היה פרופס. יש בין כל שיר 40 שניות של גלויה. ב-40 שניות האלה צריך להוריד את הפרופס של השיר הקודם ולהעלות את הפרופס של השיר הבא. ובעצם בין 30 ל-50 אנשים שב-40 שניות האלה, העבודה שלהם, זה להעלות את הפרופס ולהוריד את הפרופס. זה כמו מכונה. וזה יובל כהן, הבמאי והעורך הראשי, והוא אחראי בין היתר להכנת אותן גלויות שישודרו במרווחים שבין השירים. יש 41 גלויות ברחבי הארץ, בלוקיישנים הכי מטורפים שיש. אנחנו נראה את ישראל במוזיקה. הופעה מדהימה של עידן רייכל עם 24 נגנים וזמרים על הבמה. גם משפחת אלייב, וגם הבן שלך, לואי אלי, שמפליא שמה בשירתו. אנחנו נראה את ישראל דרך המורשת האירוויזיונית שלנו, מיזהר כהן וגלי עטרי ועד דנה ונטה. יש משהו שגל גדות מכינה שקשור לישראל. קיבלנו מפתחות לאירוע לאומי, ואני חושב שהתאגיד, שנתיים אחרי שהוא קם, שמרים אירוע כזה, זה פשוט דבר מטורף. It's a fantastic project, and it really gives so many opportunities, both for the host broadcaster like Cannes, to really demonstrate what they can do when they flex their muscle, and also for the whole of Europe that can come together to celebrate something that is fun, that is good. כל שאלה שאתה לא רוצה לענות עליה, שלח אליו. וכמובן, הדובדובן שבקצפת, המנחים. איך אם בא? השלמנו! מסתדרים מצוין. שלום, ערב טוב. Good evening Europe and good morning Australia. תפסנו אותם בעוד סבב הכנות, מתרגלים כל משפט, כל הפניה. Vous pouvez voter jusqu'à 20 fois, mais vous ne pouvez pas voter pour votre pays. בשעת האמת הם חייבים, אבל ממש חייבים, להיות מסונכרנים עד לרמת הפסיק. We sure missed having you here. Did you guys miss us? מה הכי מרגש? הכל מרגש. תראו, אתמול עליתי שם על הגשר בצד, ועמדתי למעלה. אתה רואה את כל הזה? וואו, באמת, פעם ראשונה שהרגשתי, היי, קצת כמו אפיפיור כזה, עומד למעלה ומסביב כולם. לא היה אף אחד, דרך אגב, העולם היה ריק. וואו. ישן בלילה? ישן מצוין. עכשיו, אחרי השאלה שלך, אולי לא. והם משדרים עסקים כרגיל, אבל לרובם זה בהחלט רגע השיא בקריירה. שלי זה היה חלום שלי מגיל קטן, ואחר כך אפשר כאילו לפרוש. וכשהודיעו לך שאתה מאלה שינחו? אז אמא שלי עמדה לידי, אמרתי לה, אמא, אני מנחה את האירוויזיון, והיא פרצה בבכי, ואני כאילו הסתכלתי עליה ואמרתי, איזה מוזרה, ותוך כדי הקלטתי שגם אני בוכה. אבל זה לא סופי שאתה מנחה, אגב. כן, אגב, יכול להיות שבאת אחרי החצי גמר הראשון, שם הסתיים החלום. האירוויזיון נמצא כמאמר הקלישאה עמוק בתוך הקנה. בעוד שבועיים כ-200 מיליון צופים מ-41 מדינות יעקבו אחר השידורים מישראל, וכל אחד ואחד מהצופים מתפלל שבשנה הבאה החגיגה הגרנדיוזית הזאת תשודר ממדינתו.